אהבה, אהבה, אהבה. מזלג, מזלג, מזלג. סכין, סכין, סכין. כף, כף, כף. כפית, כפית, כפית. כוס, כוס, כוס. ספל, ספל, ספל. צלחת, צלחת, צלחת. אוכל, אוכל, אוכל. שולחן, שולחן, שולחן. מפה, מפה, מפה. מפה, מפה, מפה. ידית, ידית, ידית. דלת, דלת, דלת. קיר, קיר, קיר. ארון, ארון, ארון. מנורה, מנורה, מנורה. עיפרון, עיפרון, עיפרון. עט, עט, עט. קלמר, קלמר, קלמר. מחברת, מחברת, מחברת. דף, דף, דף. לכתוב, לכתוב, לכתוב. ספר, ספר, ספר. ספר, ספר, ספר. תספורת, תספורת, תספורת. שיער, שיער, שיער. זקן, זקן, זקן. שפם, שפם, שפם. אף, אף, אף. פה,
גב, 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 ציפורן, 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 עין, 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 עיניים, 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 אוזן, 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 לחי, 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 שן, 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 שיניים, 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 אצבע, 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 אצבעות, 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 יד, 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 ידיים, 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 רגל, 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 רגליים, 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 כף רגל, כף רגל, כף רגל, כף יד, כף יד, כף יד, זרוע, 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 לב, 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 ראש, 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 ללמוד, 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 לשבת, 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 ללכת, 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 לטעום, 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 לשבור, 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 לרוץ, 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 בית, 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 גינה, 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 חלון, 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 מרפסת, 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 גג, גג, גג,
תקרא, תקרא, תקרא. רצפה, רצפה, רצפה. גדר, גדר, גדר. שכן, שכן, שכן. שכנים, שכנים, שכנים. שכנות, שכנות, שכנות. שכונה, שכונה, שכונה. רחוב, רחוב, רחוב. שלט, שלט, שלט. מספיק, מספיק, מספיק. שלי, שלי, שלי. שלה, שלה, שלה. שלו, שלו, שלו. שלהם, שלהם, שלהם. שלהן, שלהן, שלהן. שלכן, שלכן, שלכן. שלכם, שלכם, שלכם. מחשב, מחשב, מחשב. מסך, מסך, מסך. מדפסת, מדפסת, מדפסת. מים, מים, מים. חשמל, חשמל, חשמל. מזגן, מזגן, מזגן. חם, חם, חם. קר, קר, קר. קריר, קריר, קריר. קפוא, קפוא, קפוא. רותח, רותח, רותח. אני, אני, אני. אתה,
אתה, אתה, אתם, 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 אתן, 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 היא, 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 הוא, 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 הם, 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 הן, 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 שלום, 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 עולם, עולם, עולם,